טוב, בעזרת השם, שבוע הבא יהיה לנו גם שיעור, בעזרת השם בצום גדליה לאחר הצום, אבל זה יהיה משהו מיוחד לקראת יום הכיפורים. כן, חשוב, אני החלטתי שחשוב שבאמת נתכונן ליום הזה כמו שצריך, ולמעשה היום אנחנו מסיימים את הסדרה הקצרה שהתחלנו לפני כמה שבועות, אז מתאים שנדבר קצת על ימים הנוראים. לאחר מכן תהיה לנו בין כה וכה הפסקה של שלושה שבועות. אנחנו חוזרים פה ב-4, נראה לי שזה ב-14, באוקטובר. אין שיעור בקולומבוס די שהוא היום לאחר שמחת תורה. אז בעזרת השם, שבוע הבא. כן. כן, כדי להזכיר מתי אנחנו מתחילים מחדש את הסדרה החדשה לאחר החגים. אז בשבוע הבא עוד שיעור על הימים הנוראים. ראש השנה וכיפור. טוב, התחלנו עם שלושה יסודות חשובים מאוד בדת, שאני קורא להם תמצית המצוות, שלמעשה הנביא מדגיש את עשות משפט, אהבת חסד והצנע הלכת עם אלוהיך. והסברנו עוד כמה חשוב היסוד של עשות משפט. בלי משפט, בלי יושר והגינות, אין עולם, אין סדר, אין חוק, אין משטר וכדומה. רוב המצוות בתורה זה בין אדם לחברו, חלק גדול לפחות מהמצוות זה בין אדם לחברו. יש מצוות בין אדם למקום, יש מצוות בין אדם לחברו. ולכן יש גם דגש בראש השנה לבקש סליחה אם חטאנו נגד מישהו, לא רק נגד אלוקים, נגד מישהו. ההבדל הגדול הוא שיום הכיפורים לא מכפר על עוונות בין אדם לחברו עד שנבקש סליחה ממנו באופן אישי. אם הוא נפטר, הולכים לקבר, אם באמת חטאנו נגדו. הקדוש ברוך הוא... אבל להעיר אותו קודם? מה? לא. הקדוש ברוך הוא יודע את מחשבותינו, אם אנחנו באמת רצינים, כנים, ומכל הלב מתחרטים ומצטערים על מה שעשינו, אז יחד עם היום הקדוש הזה שנקרא יום הכיפורים, הוא מכפר לנו. תלוי כמובן על מה, לא על כל דבר. אז עשות משפט, הסברנו שזה חשוב מאוד, מכיוון שחלק גדול מהמצוות מבוססות ותלויות בזה. אדם שלא אכפת לו מכספו, מממונו של חברו, אז הוא יהיה מסוגל לעשות הרבה דברים אחרים גם כן. עברנו לאהבת חסד, עולם חסד ייבנה עד כמה חשובה מידת החסד שאדם עושה, לא רק לעצמו, אנחנו פה גם כן לעזור לטיב לאחרים, מכיוון שזאת מידתו של הקדוש ברוך הוא. את כל הבריאה זה מעשה חסד גדול מאוד, שהקדוש ברוך הוא, מרוב שהוא טוב, טבע הטוב, זה לתת, להשפיע. רואים את כוח הנתינה שלו בבריאה כולה. שם. אז לכן הסברנו שלא מספיק לעשות מעשים של חסד, צריך להתרגל לאהוב את החסד. אדם שמרגיש שהיהדות היא קשה עליו, כבדה עליו, אז יבוא לו יום חלילה וחס, אם הוא ירגיש שהוא לחוץ, יש לו יותר מדי עסקים ועניינים וכדומה שמעסיקים אותו, וקיום המצווה תהיה לו קשה, אז הוא יעזוב אותה. אבל אם הוא אוהב משהו, אם הוא יודע את החשיבות של הדבר, אז הוא יעשה את זה בתנאים הקשים ביותר. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, הכוונה זה בכל המצבים. ישנם יהודים שאומרים, יש אלוקים כשטוב להם, אבל כשקשה, כשלא הולך, כשאין פרנסה, אז פתאום, איפה הוא? נכון? אז אהבת חסד, הסברנו שזה עניין שאדם צריך להתרגל, לאהוב את הדברים מעצמו, לא עבור השכר, לא בגלל שזאת מצוות הבורא, אלא כי זה הדבר הנכון לעשות, וכפי שהמילה צדקה בעצמה מעידה על כך, צדקה מלשון צדק, זה הדבר הנכון לעשות, לא בגלל שאנחנו מרחמים על הענייה הזאת בתיכואנה, שיש לה את התינוקת שלה על גבה, אולי אם הייתם פעם שם, ומוכרת לכם קצת מסטיק, יש נכון? יש הרבה יותר, יש שער. ואני תמיד, אתה יודע, לפעמים אני התחלתי לחשוד אולי זה תינוקת בכלל של מישהי אחרת. היא סתם לקחה אותה ככה. כן, אבל... זה מעורר, זה בוודאי מעורר קצת את הרחמנות, אבל אהבת חסד לשם החסד, כי זה הדבר הנכון לעשות, כי זה מה שהקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו לעשות. כל העולם כולו חסד. והגענו עכשיו להצנע לכת עם אלוקיך. והנושא הזה, אני מזהיר אתכם קצת, במיוחד לנשים, זה נושא קצת עדין. אוקיי? אז אם יש לכם שאלות, אולי נשאיר אותם לקראת הסוף, כי אם לא, זה קצת יבלבל אתכם. אני רק מבקש שתנסו להבין את הנושא, איך שזה היה לפני מאות שנים, לא לפי המצב של היום, כי עוד מעט תבינו שהמצב של דורנו הוא כל כך שונה,
שהנושא הזה, שהוא כל כך חשוב, שנקרא צניעות, זה לפעמים קשה מאוד לקבל את זה, במיוחד אצל אנשים. אבל קודם כל נסביר מה זה, על מה אנחנו מדברים פה, מה זה צניעות. הנביא אומר, והצנע לכת עם אלוקיך, כמובן שתהיה צנוע עם אלוקים. מה זה צנוע בדיוק עם אלוקים? זה אומר כמה דברים. א', שלא תתרברב בעשיית המצוות. מי שיודע פה קצת ערבית, יש מה שאומרים בערבית, ישופוני אינס, נכון? שאנשים יראו אותי, נכון? שיסתכלו עליי. יש כאלה שעושים צדקות וחסד, אבל לא לשם שמיים, נכון? To brag, כמו שאומרים באנגלית. אז צניעות במעשים, בהתנהגות, כולל את הדבר הזה, שגם בצדקות, יש עניין לתת צדקה בסתר. לא תמיד, כי מה קורה אם אדם תמיד ייתן צדקה בסתר? יצא עליו שם שהוא קמצן. והיו סיפורים כאלה. אחד שחשדו אותו כל חייו שלא נותן אגורה. ובסוף התברר שהוא זה שפרנס את כל העניים שבעיר. איך גילו את זה? יום שישי אחד, האופים והטבחים הפסיקו לחלק מנות בחינם. מה קרה? אמר להם הרב. מה זה? הוא נתן כל השנים. מה חשבתם שאנחנו כל כך טובים שאנחנו עושים את החסד הזה בחינם? היה הוא שחשבתם אותו לקמצן וקברתם אותו בכאלה בושות אל יד הגדר, הסתבר, זה סיפור מפורסם, נכון? נכון, היה צייר, בדיוק. בסוף הרב ביקש, עשה הלוויה גדולה מאוד וביקש להיקבר אל ידו. כי הם עשו לו כזה. אז נכון שמתן בסתר יכפה אף, אומר הפסוק, זה דבר גדול, זו דרגה גבוהה מאוד בצדקה, כי אדם לא לוקח קרדיט, העני גם לא יודע וגם חוסכים ממנו את הבושה, אין ספק. אבל לא תמיד. לפעמים כשיש אפיל מגבית, אם האחד יגיד, אני נותן כך וכך, אחרים גם ירצו לתת. אז יש בזה חשבון, צריך לדעת מתי כן, מתי לא. לפעמים כמובן מתן בסתר, שלא כל אחד ידע בדיוק מה אתה נותן. לא צריך, כי אדם עלול גם לקחת את כל הקרדיט לעצמו. אז יש צניעות במעש, צניעות במעשים, בהתנהגות שלנו. יש צניעות בלבוש. וכפי שנראה בהמשך, יש גם צניעות פנימית, שעליה נדבר הערב, מה זה בדיוק הצניעות, אבל חייבים קצת לדבר על כל הנקודות שנכללות בהצנע הלכת מלוקחה. כדי שנבין קצת את המושג הזה, מה זה בדיוק צניעות בביגוד, בלבוש, שאדם מתלבש צנוע, אני אקריא לכם מה שכתוב בספר אורחות צדיקי, שהוא ספר מאוד חשוב בענייני מוסר. כולכם יודעים מה זה מוסר, נכון? מוסר, מידות טובות, אז הוא עומד דבר מעניין מאוד. הוא אומר, השכל הוא הבושה, והבושה הוא השכל. השכל, מי שיש לו שכל, השכל מוליד את המידה או את התכונה שאנחנו מכירים כבושה. מאיפה באה הבושה? ראיתם פעם נמר מתבייש? זו תכונה של בן אדם, נכון? השכל מוליד את, השכל הוא הבושה, והבושה הוא השכל. כלומר, מי שמתבייש, יש לו את המידת הבושה, זה מגלה לנו, זה מוכיח לנו בעליל, שיש לו שכל. אני מגיע לזה, ברוך השם. נכון, אני מגיע לזה. אז והבושה הוא השכל, כלומר שהבושה מעידה שיש פה שכל שמביא לכך שהיא מתבייש, שהאדם מתבייש. ובזה, מה? כן, מודעות כזאת. וזה מותר האדם מן הבהמה, שהאדם שונה במהמה, לא רק בזה שניתנה לו הכוח של הבחירה החופשית שאין לה בהמה כי היא כולה אינסטינקטים, נכון? הבהמה זה הכל אינסטינקטים. ואילו אדם יש לו בחירה חופשית, בדברים מסוימים לפחות, ניתן לו גם כוח הדיבור, והיא אדם לנפש חיה, שהסברנו פעם, ניתן לו את כוח הדיבור, שגם זה כוח מיוחד מאוד לאדם, וגם יש לו תכונות מסוימות, שנקרא להם תת מודע, שזה גם הכל מכוח הנשמה שיש בקרבו. אותה המידה גילינו בספר בראשית אצל אדם וחווה, כמו שהתחלת להגיד, אבל מתי מגלים את המידה הזאת? ברגע שהם אכלו מעץ הדעת. ברגע שהם קיבלו דעת, הם התחילו רק להבין, רק פה, אין לנו בגדים. בואו נחסה את עצמנו. אז אני רוצה לשאול אתכם, תחשבו לרגע, מה הפריע להם שלא היה להם בגדים? מה מפריע לאדם עכשיו לצאת פה בחוץ? לא במליבו ולא בוונס, שלא אכפת להם איך הם מתלבשים, או לא מתלבשים בכלל. אני יודע, ישנם מקומות כמו בשוודיה, חופי ים וכדומה, שהפוך, ככה הם רוצים. שם אין בושה. אז אלה הם יוצאים מן הכלל. אלה הם יוצאים מן הכלל, כי רוב העולם מתבייש ללכת בעירום, נכון? למה?
מה הבעיה? למה לא ללכת ככה? למה אדם רוצה להיכנס לשירותים ולסגור את הדלת? שכולם יראו את זה. לא, אתה עכשיו חשבת על זה פעם? Arbitrary convention. כן, כן, אבל אני שואל מה? מה המקור של זה? מה מפריע לו, לאדם? כן, אבל מה זה? חלקים מסוימים של הגוף, נכון, בוודאי, חלקים מסוימים של הגוף, נכון. אני אגיד לכם בפשטות, זה פשוט מאוד, רק אולי לא חשבתם על זה. האדם רוצה, בתת מודע, להסתיר את החלקים שבגוף שמזכירים לו את הבהמיות שיש לו. פתאום הוא נזכר, רק רגע, אני גם כן, כמו בהמה, גם צריך ללכת, גם אוכל, גם עושה, גם, הבנתם? בתת מודע, כי האדם לא אומר את זה. והוא לא חושב ככה, אבל בתת מודע, זה מפריע לו, כי האדם אוהב כשהוא מתלבש יפה. נכון? והעורך דין הכי מושחת, גם נראה יפה עם עניבה ועם איך קוראים לחליפה השחורה הזאת, הטוקסידו הזה. אנחנו גדלנו בישראל, כן? כשחברי הכנסת היו לכם מכנסיים קצרות. נכון. כן, כן. זה הכל תלוי במנהג. נכון? אתה מברזיל, תלך למתי ים שם. נכון, נכון. בוודאי, בוודאי, יש מוסכמות, כמו שבסקוטלנד הולכים עם חצאית. נכון? נכון. אבל הייתי מתבייק אליך בחצאית. באמת? כן, אוקיי. טוב. יש בזה משהו, יש מוסכמות. עכשיו, אבל רוב העולם מקבל את זה פחות או יותר. יש כאלה שפחות, יש כאלה שיותר. מורידים פה ושם, אבל בתת מודע של האדם הוא מתבייש ללכת בעירום. וזה נובע מעץ הדת, שגם האדם וחווה באותו רגע שאכלו מעץ הדת, פתאום גילו איזה חידוש גדול מאוד. לפני כן, לפני שאכלו, הם היו לגמרי טהורים. זאת אומרת, כל המחשבה שלהם הייתה לגמרי טהורה. זאת אומרת, בלי שום יצר הרע כמעט, כלום. אז לכן הם בכלל לא חשבו על הכיוון הזה. הקדוש ברוך הוא לא רצה שמיד יאכלו, שמיד יקבלו את הידע הזה. וזה כבר נושא בפני עצמו. למה לא? אנחנו יודעים במפורש שלא מדובר, כי הם לקחו בהתחלה עלי. עלי תאנה, כן. כן, כן, כן. כן. אבל אנחנו כבר רואים מהתחלת הבריאה, מהסיפור הזה, את החשיבות של הצניעות, שהאדם רוצה להתכסות ולא רוצה להידמות לבהמה. כי החלק האמיתי, מהות האדם, זאת הנשמה. זה החליפה הזאת שקוראים לה גוף, נכון? זה לא מהות האדם. זה מזכיר לו דברים שהוא לא רוצה להיזכר מהם. אומרים לנו חז"ל שהמידה הזאת, התכונה של שבושה, עברה לעם היהודי בריכוז גבוה מאוד. אנחנו נחשבים לביישנים, רחמנים, גומלי חסדים. אז רחמנים אתם מבינים, גומלי חסדים גם כן מבינים. אבל ביישנים, מה זה הבושה הזאת? יש הרבה ישראלים שבכלל לא מתביישים. נכון? בדור של משיח בכלל כתוב חוצפה תסגה. אבל תמיד יש קצת את הבושה, יש. כתוב שמי שחסר לו אחת מהמידות של בושה, רחמנות גומלי חסדים, אז אפשר לחשוד שאולי יש דם לא יהודי שזורם בעורקים שלו, עד כדי כך. אם היא חסרה, אם המידה הזאת חסרה טוטלית, משהו לא בסדר איתה. כי עם, כל יהודי, יש משהו. מי שקצת נלחם, יודע את ההבדל בין... מישהו פה יודע מה זה... מה ההבדל ליפול בשבי הסורי, או שלומי, מה ההבדל ליפול בשבי הסורי או ליפול בשבי המצרי? מישהו פה יודע? מה זה? מי יותר אכזרי? זה ידוע, נכון? מי שקצת יודע קצת ממה שהיה במלחמות, זה אני לא יודע, אני שמעתי את זה. מה שהיה בחרמון. כן. לא את האצבעות, אני מקווה לטייסים, כן, כן. יותר ברוטליים. אז זה ידוע שיש בין אומות העולם יותר או פחות אכזרים. זה ידוע, זה כן. מה עם הסינים והיפנים? גם כן. בגלל מה שהם אוכלים, זה מוליד בהם טבע כזה גם כן. לא בדיוק. לא בדיוק? זה הקולטורה שלך. לא, חוץ מזה, אבל האוכל משפיע, you are what you eat, אתה לא זוכר? Absolutely. You are what you eat. כן, זה משפיע. אתה עכשיו מסתכל... לא, זה לא רק האוכל, זה דברים אחרים. עכשיו מסתכל על זה, כמה דברים, למשל, עתיקים, נכון, כן. יקרים
בני אדם. נכון. הם עשו את זה אחראי בכל זאת. נכון. עשו את זה בתוכנית. מכובדת יותר, כן. לקחו אותו, שם אותו בגובה ההר שם למעלה, כן. נכון, נכון, נכון. זה היה סדר השוואה למונגולים. כן, נכון, שהיו אחרים ברברים. כן, כן. טוב, אז עם ישראל, בין היתר, הנשמה שלנו עברה סינון, כפי שהזמנו גם את זה בעבר, סינון, הנשמה עוברת פה סינון, גם במידות היא עברה סינון, ולכן יש לנו ריכוז גבוה של מידת הבושה, והיא חשובה לנו מאוד. וכן כתוב, לאחר שקיבלנו את התורה, כתוב שהעם היה חרד מאוד. הם שמעו את קולות ושמעו קול שופר, וזה היה ממש דבר מחריד. כל המעמד, כל מעמד הר סיני היה דבר ממש... ראו את הקולות, נכון, נכון. כן, כן. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אתם יודעים למה עשיתי דבר כזה, מעמד כזה? בעבור תהיה יראתו על פניכם כל הימים. כך אומרת התורה, כך אומר הקדוש ברוך הוא, שאני רציתי שהיראה תהיה על פניכם כל הימים. מה זה יראה על פניכם? אומרים חזל, זאת הבושה. שתהיה לכם מידת הבושה. למה? כי היא תמנע מכם לעשות עבירות. אם אדם מתבייש באמת, הוא לא כל כך מהר יעשה עבירות. מי שלא מתבייש, יותר קל לו לעשות עבירות. וככה זה האדם הממוצע, שבחוץ הוא לא יעשה עבירה, אבל בסתר הוא כן הוא עלול לעשות, כי בחוץ, in front of everybody, לפני כולם, אז הוא אולי מתבייש. אבל בסתר, כשאף אחד לא רואה אותו, אז הוא כבר לא מתבייש. הבנתם? כן, כן. אז זהו, בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא רצה שתראה לנו באמת את מידת הבושה, שתעזור לנו בהרבה דברים, כולל בלימנע מעשות עבירות. לכן אומרים חז"ל, לעולם יהיה אדם ירא שמיים בסתר כבגלוי. יש הרבה אנשים, תתפוס אותם בבית הכנסת, מתפללים, כוונות, אם אמן יש מרבה, אבל אתה לא יכול לסמוך עליהם. תן להם כסף, לא יחזירו לך את הכסף. הם רמאים. אז מה, הוא מעמיד פנים של צדיק. יש כאלה, קוראים להם צבועים. זה מופיע, זה במילון, נכון? יש דבר שנקרא צבוע, לא רק חיה במדבר, בני אדם כמו חיות, צבוע. יש טיפוסים כאלה, אנשים לפעמים מופתעים, איך זה יכול להיות? הוא עם הזקן הארוך, חשבתי שהוא מי יודע מה. אין חדש תחת השמש, אדוני. היו פראיירים בעבר וגם היום יש פראיירים. אל תהיה תמים עד כדי כך, כבדהו וחשדהו, אמרו חז"ל. תכבד אותו בוודאי, אבל תחשוד בו. מה, אתה חושב שבגלל הזקן הארוך הוא מי יודע מה? גם לטייש יש זקן. מה, ביג דיל? ביג דיל היה זקן. תחפושת, תחפושת. לא, אבל הוא רמאי, בטח שרמאי, הוא אוהב כסף. יש אנשים שיש להם את החולשה הזאת. נכון שיש אנשים שיש להם חולשה לכסף? יש אנשים שיש להם חולשה לנשים? יש אנשים שיש להם חולשה לאוכל? ויש אנשים שיש להם חולשה ל-all of the above. אוי ובוי. אוי ואבוי, באמת, מסכנים. ממש חלשים. ממש חלשים, כן. אז הצניעות האמיתית, שעליה נדבר, אבל נקדיש קצת זמן לכל הסוגים, זה הצניעות הפנימית, שאדם בפנים צנוע, הכוונה שהיראה שלו היא אמיתית, לא פייק, נכון? איכשהו בחוץ, ככה הוא בפנים, איכשהו בפנים, ככה הוא בחוץ. נכון? As is, נכון? זה... נכון, what you see is what you get. זה נקרא צניעות פנימית, שאין פה, אין פה משהו אחר ממה שאני רואה. עכשיו, בהלכות בשולחן ערוך, יש אפילו הלכות איך להתנהג בשירותים. אף אחד לא רואה אותך, גם כן תהיה צנוע, כי הוא רואה אותך. אתה נמצא לפניו, אתה בחדר שינה. הלכות איך להתלבש. אנשים חושבים שנמצאים בחדר, אף אחד לא נמצא, זה אפשר להם להסתובב ככה בעירום. לא, זה לא יפה. זה לא צנוע. אז גם אם אדם נמצא לבד, מבחינת צניעות הלבוש, צריך לדאוג לכך שיהיה צנוע גם בשירותים, גם במיטה, גם בחדר שינה, גם אם הוא נמצא לבד. כי איך שהוא מתרגל, זה גם משפיע. כפי שהסברנו, אומר ספר החינוך, הלבבות נמשכות אחר הפעולות. מה הכוונה? היהדות דוגלת עליו במצוות, מעשים. אתה לא יכול להיות, לא מספיק להיות, I have a good heart, אני יהודי ממש לב טוב, לא עושה רע לאף אחד. אדוני, זה לא מספיק. היהדות דורשת מעשים, פעולות, הנחת תפילין, מזוזה, שמירת שבת, טהרת המשפחה, כשרות, מצוות מעשיות, כי זה עושה משהו לאדם עצמו, זה לא רק עבור שהוא צריך את זה, הוא לא צריך את זה. רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה מצוות. מה זה לזכות? זה לא רק זכויות,
זה גם זיכוך. אז הוא נתן לנו כל מיני מצוות, כולל את השחיטה. אל תבוא עם איזה מקל, או עם איזה פטיש, או עם איזה מסור על הבהמה. תעשה את זה בצורה מסוימת. גם שחיטה, כשאתה כבר אוכל ואת כבר הורג בהמה בעל חי, תעשה את זה בצורה מסוימת, מהירה, נקייה, ולא להתאכזר. כל זה כי אחר הפעולות נמשכות הלבבות, זה משפיע על האדם. איך שאדם מתנהג, מה שהוא עושה, זה משפיע עליו, על האופי שלו. טיפוח הנשמה, נכון. אז לכן יש צניעות, גם כשאני נמצא לבד, לא רק בפני אנשים לעשות רושם עליהם. הצנע לכת עם אלוקיך זה גם בדיבור, איך שאדם מדבר, אם זה בגסות, אם זה בקורם, זה בשקט, כי גם זה חשוב. להיות גמיש, לא להיות קפדן, גם זו צניעות. וגם הצניעות מתבטאת גם במידת ההסתפקות. וזאת השם בלי נדר, כשאנחנו נדבר, לאחר החגים אנחנו נתחיל בסדרה חשובה מאוד שאף פעם לא העברתי אותה, על המידות. מידת הזריזות, העצלות, הקמצנות. ואז צריך להזמין את כל הפרסים. כן. טוב, נדבר על המידות בזאת השם, אנחנו נדבר גם על מידת ההסתפקות. אתם יודעים מה זה הסתפקות? מה זה מידת הסתפקות? שאדם מסתפק במועט. נכון, יש לו ברוך השם, הקדוש ברוך הוא חנן אותו, יש לו כסף, הוא הצליח, יחפה מאוד, אבל הוא לא צריך הרבה. הוא לא צריך להוציא לאנשים את העיניים, נכון? להתגאות במה שיש לו. אז הוא מסתפק, מספיק לו... אני יודע מכמה אנשים שבנו בתים של 12,000 square feet, שני אנשים, נכון, 12,000 square feet, אולי 11 או 12 שירותים, כנראה שהוא צריך בבוקר, בערב, בצהריים, אני לא יודע למה כל כך הרבה, איפה שהוא הולך, הוא צריך שיהיה לו, מי יודע. כן, אני ברוך השם מנסה לדון כל אחד לחב זכות, אבל לפעמים קשה. כן. זה מה ש... ככה צריך באמת לחשוב. כן. נכון, כן. אבל מה, אדם צריך ללמוד להסתפק במה שיש. מי שמסתפק במועט יודע להעריך מה שיש לו, ואם יהיה חסר לו, יהיה לו קל להסתגל. יש אנשים שאולי מה לאכול במלחמת העולם השנייה, וחיפשו את הקליפות של תפוחי אדמה. את אולי יודעת על זה, נכון? מי שקצת יודע מההיסטוריה של השואה. כן, כן, קליפות של תפוחי אדמה. אנשים אלה היום יודעים להעריך את האוכל. בסדר, לברירה. כן, נכון, בוודאי, בוודאי, אבל לפחות למדו את זה, נכון? אבל מה רבה שבן על ביתו? מותר לו. בייחוד אם זה גורם לך הרגשת... נכון, כתוב כלים נעים מרחיבים דעתו של אדם, מותר לך אם יש לך את האפשרות, נכון? אבל צריך גם ללמוד להסתפק, להסתפק במועד, ולא לשאוף ולרצות את זה יותר מדי, כי זה דברים שלא כל כך חשובים בחיים. אם יש לך, מותר לך להרשות לעצמך, אבל אדם צריך לחשוב... על מידת ההסתפקות, מאיזה הוא עשיר, השמח בחלקו. אם מה שהשם נתן זה מה שמגיע. אמר אחד, שאל רב אחד איזה יהודי, נו, מה שלומך, מה נשמע? תמיד לכבוד הרב יכול להיות יותר טוב. אמר לו, מה פתאום? מי אמר לך? איך שהמצב שלך עכשיו זה מה שהוא רוצה שיהיה לך. לא יותר ולא פחות. אתה מבין? מי אמר לך שיכול להיות יותר טוב? אתם יודעים שחלק גדול מאלה ש... הרוויחו בלוטו ובטוטו, התגרשו, השתגעו, הפסידו כסף, רק בעיות. מי אמר לך שיכול להיות יותר טוב? תתרגל, להסתפק במה שיש לך. אבל בדעת השם נדבר על זה כשנגיע למידה הזאת. כן, כן. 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 עכשיו, בצניעות כתוב גם בספרים שמי שיש לו את המידה של הגאווה למשל, איך הוא יכול לרסן את הגאווה, איך הוא יכול לשלוט על הגאווה? אז הרמב״ם אומר למשל לעשות את ההפך, ללכת לקצה השני, לנסות להתחיל להתנהג בענווה. עכשיו, ענווה זה לא רק בדיבור, לא לצעוק, נכון? ענווה זה גם כן בביגוד, לא לבוש בגדים יותר מדי יפים. מי שיש לו את הבעיה של גאווה, ככה מייעצים לו, ללכת לקצה השני. זאת אומרת, להיות יותר צנוע. וההפך, מישהו פרוץ, מי שיש לו את מידת הפריצות, שהוא פרוץ גם בביגוד, גם בפה, זה מוביל או זה מוליד את כל המידות הרעות, כמו לשון הרע וכדומה. כי הוא גס, הוא פרוץ, הוא לא שולט על מה שהוא אומר. ואילו מידת הענווה תוביל אותו לכל מיני מידות אחרות ומידות טובות, כולל את זה שהוא יוכל לשלוט על הגאווה. אז אנחנו רואים שהמידות מאוד משפיעות. תלוי איזה מידה לאדם יש,
היא יכולה מאוד להשפיע על כל מהלך חייו. כן. מה זה? כן. עכשיו. כלומר, אתה חייב להוריד את העניבה ואת הג'קט, פשוט יותר מדי. כן, אבל אני לא בכנסת, אני בבית כנסת. כן. עכשיו, הנושא הזה של הצניעות, הנושא הזה של הצניעות, למה היא חשובה לעם היהודי? כי התורה מצווה עלינו מצווה מעניינת מאוד, קדושים תהיו, כי קדוש אני. קדושים תהיו, היהודי צריך להיות קדוש. למה להיות קדוש? מה זה קדוש? קדוש, הכוונה זה לא להיות כמו כולם, זה להיות יותר גבוה מכולם. קדוש זה גבוה, זה עליון, מרומם, יותר מיוחד. זאת הכוונה קדוש. לא להתעלות, לא במובן השלילי. ולא להיות חומרי כל כך. מקודש הכוונה לא כל כך חומרי, יותר רוחני, יותר מעל הנורמה. וכדי להיות קדוש צריך מאוד להיזהר, לא לדמות לגויים. אז התורה בכמה מקומות מזהירה אותנו, לא לדמות, לא ללכת בדרך שלהם, לא לנסות לחכות אותם עם קוף, נכון? לא לעשות מה שהם עושים, כי הם עשו את כל התועבות שאתם יכולים לדמיין. הכל הם עשו, מה שאתם חושבים. ולכן התורה אמרה לנו, תיזהר, תתרחק, אל תתקרב, כי האווירה משפיעה, הידידות מקרבת, נכון? וזה מה שעלילה, מה שעלול חלילה לקרות. אז לכן, מכיוון שהם לא חפצים בקדושה, ואני מצווה עליכם להיות קדושים, תתרחקו מהם. עכשיו, בואו תשמעו דבר שתמיד קשה לי היה להבין, ועד היום קשה לי להבין, ואנשים מבינות את זה יותר טוב מהגברים. אז שימו לב, אני רוצה להביא לכם דוגמה, איך הגויים משפיעים, בלי שאנחנו בכלל שמים לב לזה. קוראים לזה אופנה. מה זה אופנה? יושב לו אחד באיזה משרד בפריז ומחליט, זה מה שאנשים תלבשנה השנה. ככה. והייתה איזו אישה אחת במקסיקו שאמרה לי, כבוד הרב, זו האופנה החדשה. ראיתי מה שהיא לובשת אז. תמיד שאני שונאת את זה. אבל ככה זה מה שהיום הולך. היא שונאת את זה, אבל היא צריכה להיות עבד של האופנה, כי ככה כולם הולכים. ומה הכי מצחיק? מה שהיה יפה פעם, ואחרי זה מכוער, הוא שוב חוזר להיות יפה בעוד כמה שנים. דבר שהוא יפה אמיתי הוא תמיד יפה. אני אומר לפעמים לאשתי, אני עושה קצת צחוק. מה עם הסמלה הזאת שיש לך בארון שמעת? אף פעם לא לובש את זה. מה זה כבר לפני 10 שנים? אבל זה יפה. לא, אבל זה כבר לא אופנה. אני אומר אפילו לבת שלי, למה את לא לובש את הסמלה הכחולה הזאת? לא, זה רק בשביל החורף, לא בקיץ, אסור בקיץ. אמרתי, מי אמר לך שאסור? מה עם הלבנה? לא, זה הבהיר מדי בשביל החורף. מי קבע כללים כאלה? זה יפה, תלבשי. לא, יעשו צחוק ממני. כן? כן? אכן, אני לא יכול להגיד כלום. ידעתי. נו, מי קבע? אבל מי קבע את זה? לא, זה לבי פריז, כן. ואתם משלמות על זה, אתם משלמים, כן. אנחנו משלמים. כן. כן. מה זה? אבל מי, זה לא חייב להיות ככה, זה שטויות, זה הכל שטויות. כן, שטויות, זה הכל שטויות. דבר שהוא באמת יפה, דבר שהוא באמת יפה, זה תמיד יפה. דבר שהוא יפה. אבל זה לא יפה, זה הכל מלאכותי, זה הכל המצאה של מישהו בפריז. אבל כשאתה מדבר עכשיו על משהו יפה, אתה מדבר מבחינה אידואלית. מה שיפה לבן אדם בעצם. זה בוודאי, נכון, זה כן, זה אני מסכים. נכון. ועל טעם וריח נתווכח. זה אני מסכים. אבל לא על זה שקבע בפריז שכולם משועבדים אליו. זהו האופנה, הוא כך קבעו בפריז, אנחנו צריכים לשמוע, לשמע להם. אבל איך מתפתח הטעם הזה? סוציאליזציה. כן. זה הבן אדם האחרים אחרים. בטח, יש לו, אבל זה רעיונות, כן, בטח, יש לו כל מיני רעיונות, כן, וכולם הולכים בעקבותיו, כן, אבל זה מאוד משונה. כן. ולהפך. לא, נשים יותר לא נשים. אתה לבוש כפי שאתה לבוש עכשיו. כן. כי בעיניך אתה, אתה לבוש אלגנטי ומתאים לנסיבות. כן, נכון. אני לבוש יותר. כן, כן. כן, אבל זה משהו אחר. כן, כן, כן. כן, כן. המקור שאתה אומר למעשה, כן. נובע מבית הספר אולי בעתיד. כן.
פחדים. אנשים מפחדים שלא יתייחסו אליהם. כן. כל הדברים האלה, ברגע שאתה... כן. אני מסכים איתך, אבל זה כבר... אתה כבר, לא, אתה כבר מתחיל להעמיק ולא רציתי לגלוש לזה. בטח, בוודאי, יש לזה, בוודאי, יש לזה השלכות ויש לזה... כן, כן, כן. אני אגיע לזה. אז פשוט רציתי לתת לכם דוגמה איך שאנשים באמת לא תמיד קובעים, אלא מושפעים, וזה תמיד, לפעמים זה בא מהגויים. עכשיו, לפני שיבוא המשיח, חשוב מאוד לדעת את הנקודה הזאת, תהיה מלחמה גדולה עם הסתרה אחרה. עכשיו, אני אמרתי לכם פה, זרקתי לכם פה משפט שאולי לא שמעתם, מה זה סתרה אחרה? מלחמה? מלחמה, אתם רגילים למלחמות עם טנקים. יש מלחמה רוחנית היום בעולם, ואני באמת אשתדל בדקות הבאות להדגים לכם את זה, ואם תקשיבו טוב, אתם תסכימו. מלחמה רוחנית, מלחמה גדולה עם הסתרה אחרה. מלחמת האור והחושך, יש כאלה שקוראים. כן, ככה זה. במיוחד לפני שיבוא המשיח, היא מתחזקת. וכתוב בספרי הקבלה שנשמות מדור המבול התגלגלו. דור המבול היה דור פרוץ, בזנות, בכפירה, בכל. ואנחנו נראה את הדברים האלה, מה שלא היו רואים לפני 100 שנה. מי שזוכר, היה גר פה בלוס אנג'לס לפני, בוא ניקח 30 שנה, the 70s. אני בטוח שאם הוא היה שומע את החדשות אז, הוא לא היה שומע מילים שהוא שומע היום בחדשות. נכון? אותו דבר עם העיתון? נזהרו מלהגיד מילים מסוימות? אני לא צריך לחזור על המילים, אתם יודעים למה אני מתכוון, נכון? אני מבין, גבי, הוא להתייחס למצבים שיעים או בפוליטים. נכון, זה היה יותר פרטי, נכון? היום נכנסים לפרטיות של כל אחד, של כל פוליטיקאי, מה הוא עושה בחדר שינה שלו, נכון? אז הלך הפרטיות. מה עם הביגוד? נכון שהיו יותר צנועים לפני 30-40 שנה? איך היה הבגד ים לפני 40 שנה? יותר מדי גדול. זה היה בגד שלם. מה קרה? מה קרה? כן, מה קרה? אז אלה שנולדו ב-20 שנה האחרונות, 25, 30 שנה אפילו, אז הם לא שמו לב, פשוט רואים כל העולם ככה. אבל מי שקצת היה לפני כן, אז רואה את ההבדלים. זה נקרא הידרדרות. לפחות מבחינת הדת, מבחינת היהדות, זאת הידרדרות במורלס, נכון? במידות, בהתנהגות, במוסר. זה הכל, לפני שהמשיח מגיע, כך כתוב שהדברים יהיו. עכשיו, יש מלחמה באיזה מישורים, בטלוויזיה, באינטרנט, וגם כן בעיתונים. הבעיה היא שהמלחמה היא לא תמיד בחוץ. יש אנשים שמשלמים להביא את המלחמה הזאת לתוך הבית. לא מספיק טלוויזיה, רוצים קייבל. ומה יש בקייבל? דברים עוד יותר חמורים ואסורים. והם משלמים על זה. ומה התורה אומרת? לא תביא תועבה אל ביתך. תיזהר לא להכניס את התועבות האלה לבית. שלך את זה מספיק בחוץ. מספיק להילחם בחוץ ולהתמודד עם זה, אתה עוד מכניס את זה לבית? עכשיו, מה יקרה כשתכניס את זה לבית? חס ושלום אומרת התורה, שאם תהיה אצלכם ערוות דבר, ושב מאחוריך, שב מאחריך, הקדוש ברוך הוא יעזוב את הבית. השכינה לא רוצה להיות בבית איפה שיהיה דברים כאלה, תועבות כאלה. ואיזה מין תועבות? לא רק בעיות של זנות, בעיות גם כן של כפירה. בואו אני אתן לכם דוגמה אחת של כפירה, שהשדרנים... נותנים לכם, בלי שים לב, זה הכל פסיכולוגי. זוכרים את הסקודים בארץ? רבין עצמו אמר שזה היה נס. הסקודים, כן, נכון? שנפלו ברמת גן אצל העיראקים, נכון? עיראק שלחה לעיראק, לאזרחים שלה, לרמת גן, כן. אז נפלו סקודים. אז מה אמרו בטלוויזיה? זה נס או לא נס? מה אתה אומר? היה ויכוח בטלוויזיה הישראלית, מה אתה אומר? אולי זה מקרה? עצם הדו-שיח הזה, הדיון הזה, אם זה נס או לא נס, אולי זה מקרה, כבר קירר, צינן את האמונה, את היראת שמיים, של אלה שיכלו להתחזק מזה. כן, ניסים. אם כל השדרנים היו אומרים, איזה ניסים היו לנו, ניסים גלויים, שאף אחד, אף אחד, לא מת מטיל, נכון? מפגיעת טיל, בוא, אף אחד, אף אחד, לא מגזים. ניסי ניסים. מה ראינו בסוף המלחמה, חצי טיל, מה עשה לאמריקאים? בסעודיה? מה זה? לא, לא 200. זה 30 וכמה, כן. כן. חצי טיל. מה זה? כן, זה לא היה, אני לא יודע אם זה היה אוהל, איפה שתגיעו, זה היה בניין. כן. הפטריוט פגע בו, הפטריוט פגע בו, אבל החלק, הראש, ראש הנפץ נפל ומזה.
פשוט הקדוש ברוך הוא הראה לכולם מה זה טיל, מה זה ראש נפש, מה זה, מה הפוטנציאל שלו. אבל מה במלחמה האחרונה שעניים וכולם נהרגו? אז הנסתרות, נכון, הנסתרות לשם אלוקינו, אנחנו לא יודעים, אין לנו... אבל אנחנו בארץ, זה שלושת הלפידים. וזה אנחנו נסתרות השפעה. למה זה לא מסביר? זה לא... בארץ יותר כמה... גם כן, כן. איזה יחס? אני רואה בזה נס הפוך. אני רואה בזה נס... מה שאומר את זה נכון לדעתי? לא, לא, בוא תשמעו. זה לא תירוץ. זה לא תירוץ. הפוך, זה גם כן השגחה גלויה. כי איך פתאום בדיוק קלעו למטרה? בדיוק באותו רגע, באותו שנייה, באותו מקום, זה לא אפילו, זה לא היה אפילו היה רחוק באיזה 10 מטר, בדיוק איפה שהם עמדו, אז זה גם, אז זה גם מכוון מהשמיים, והם צדיקים, והם באמת צדיקים, נכון? האדם, האדם איך שלא יהיה הולך, או שהוא הולך ככה, או הולך אחר 120, כולם הולכים, אז הם הלכו קצת יותר מוקדם. הנס מראה השגחה, מה זה השגחה גלויה? הדבר שהוא לא כל כך טבעי. מלחמת ששת הימים, גם הגויים בעצמם אמרו, שאי אפשר ללמד את זה. יש מלחמות, יש מבצעים שאפשר ללמד אותם. פה אין מה ללמד, זה הכל ניסי ניסי, נכון? שמה? אסף רמון, הבן של אילן רמון. הוא נהרג, תשלשום אותה? כן, כן, כן. אתמול, אתמול. זה היה אתמול, כן. כן, נכון? זה גם כן דבר משונה שגם אבא שלו וגם הוא, נכון? זה הסבא חי. כן, הסבא חי, כן. זה אנחנו דברים שלא מבינים. אבל בדרך כלל, אנחנו כן יודעים שרוב המטוסים, שבידי רוב המטוסים שהם בארץ, ברוך השם, לא קרה כלום, לאחר הרבה אימונים, וגם אם קורה משהו תקלה, לא מזמן אחד הנחית את המטוס על ידי דאייה, נכון? שמעתם? הצליח לפני חודש. היה F-19 ללא כנף? ללא כנף, וגם כן, גם אם כבר לא יכל לנחות וגם מתפוצץ, אז הוא קפץ. פה קרה משהו משונה, נכון? אבל זה... קרה משהו לטייס, משהו למטוס. כן, כן, אז אנחנו לא מבינים את הדברים האלה. לא מבינים כל דבר. אבל במשך ההיסטוריה של העם היהודי, היו מספיק ניסים שמי שרצה להאמין, יכל להאמין. הבעיה היא שמי שלא רוצה להאמין, לא יעזרו לו כל הניסים וההוכחות. נכון? זהו, מי שמאמין לא צריך ניסים. הוא מבין את זה מעצמו. אבל העניין הוא פה שרציתי להביא לכם דוגמה פה, שכל הדו-שיח הזה, הדיון על הטילים, מקרה, נה, זה חבל, כי זה מאוד מפריע לאמונה, אם מדברים באופן שזה מראה שכופרים בכלל שיש פה איזו השגחה. אז אנשים שמקבלים את השידורים האלה בטלוויזיה או ברדיו, מושפעים, נכון? כן. אז כל השידורים האלה, מה הם עושים? הסתרה אחרה פה נלחמת על השכל. יש פה מלחמה לשכל ויש מלחמה ללב, או מלחמה לגוף. איך המלחמה לגוף? כי היום יש דגש מאוד על תאוות. לא שמעתם פעם או לא קיבלתם פעם בדואר איזה מכתב, נותנים לכם איזה כרטיס חינם להוואי, מגיע לך. You owe it to yourself. מאיפה אתה יודע? I owe it to myself. אני עובד. כן, you selected, you owe it to yourself. אתה צריך ללכת לחוש. נכון? כל מיני דברים, time sharing וכל הדברים הזה, כל הזה, הכל עולם התאוות. עולם התאוות. אז פה הם נלחמים על השכל, פה נלחמים על הגוף, תהנה, enjoy yourself, תפנק את עצמך, כל מיני ביטויים כאלה שזה ממש מלחמה על הגוף, על הלב שלך, על השכל שלך. וזה כמובן מסכן מאוד את הנשמה. עכשיו, חוץ מהנשמה שנמצאת פה בסכנה, מה עוד נמצא פה בסכנה כתוצאה מכל המלחמה הזאת על השכל הלב? השלום בית. אתם יודעים שהטלוויזיה הורסת את השלום בית? יושב לו יהודי, בגיל 50 ומעלה, מסתכל על איזה בחורה צעירה, ומסתכל על אשתו, מה אני תקוע איתה עכשיו? נכון? אבל היא בינתיים מסתכלת על ברד פיט, אומרת אותו דבר הבא. נכון. אני תקוע עם הקרח והשמן הזה. בדיוק. כן. ואל תסתכל עליי כי אתה אומר דבר. אבל אפשר לראות את זה גם ברחוב. נכון, אז זה מספיק, אבל לשלם להכניס את זה לבית, מספיק שרואים את זה ברחוב, נכון, בחוץ. עכשיו, מה קורה עם האינטרנט? עם האינטרנט יש פה בעיה אחרת, שגם כן זה מחלה את הזמן שלנו, הזמן הוא יקר, time is money,
כמה זמן יש לנו, נכון? וחבל לה כל רגע, מה, באדם, זה אדיקטיב. האינטרנט, אדם יכול לשבת כל היום. שעות על גבי שעות. איפה הילדים, איפה האישה? אתה זוכר לפני 40-50 שנה, היית יושב לארוחת ערב עם אשתך, עם הילדים. איך היום כל אחד בא, לוקח משהו מהפריזה, אוכל מתי שהוא רוצה. אין את המשפחה. אתה המשפחתי כבר אצל היהודים, אצל הגויים. לפחות אצלנו יש את השבת. השבת יש לנו. זה מה שמציל. השבת מצילה. השבת מצילה. כי אמצע שבוע כל אחד עם הקולג', עם הלימודים, עם העבודה. נכון? אז זהו. אז לכן יש פה בעיות של כפירה, יש פה בעיה של לצנות ועריות וכל מיני דברים שחלילה וחס יכולים לקלקל ולהרוס את השלום בית. אלא אם כן, כמובן, האדם נזהר. האדם נזהר והוא מסתכל רק על דברים שמותר לו לסכל. מה הבעיה אבל עם זה? אני תמיד שומע את הטענה הזאת, כבוד הרב, אבל יש דברים טובים בטלוויזיה, National Geographic, Discovery Channel, ואני מסכים. אני בתור ילד הייתי רואה את ה-Three Stooges, מי שזוכר. יש דברים מצחיקים, אבל מה הבעיה? אני אומר לאישה, גברת, תארי לעצמך שאת ניגשת עכשיו, הבן שלך מאוד רוצה כלב. פאפי! הוא רוצה לקנות פאפי, הולכים לחנות, אומר בעל החנות, פאפי נחמד, מתוק, יש לו בעיה אחת. פעם בשבוע הוא נושך. תקני אותו או לא? פעם בשבוע, אבל הוא, פעם בשבוע הוא נושך. טלוויזיה, הרבה טוב, אבל לפעמים נושך. לפעמים לא טוב. מה, אתה תשב שם עם הילד? זה לא, זה אסור. תחליף לו. כן, אותם השניות שהוא קלט, אישה אירומה, זה כבר נשאר לו, זה חרוט. בוודאי, כן. מי שאין לו ברירה, בוודאי, מי שחייב שיהיה לו ומשהו, אז הוא חייב לעשות קונטרול, אני מסכים. אני רק אומר שמלכתחילה צריך מאוד להיזהר עם הכלי המשחית הזה, כי הוא מאוד מסוכן. אני לא אמרתי שבשום בנים ואופן, כי ישנם מצבים, אם יש קונטרול, שאפשר דברים כאלה. מי שבאמת נזהר. אבל לא כל אחד נזהר, במיוחד באינטרנט יש מה שנקרא פאפ-אפס. לא ביקשתי את זה, מה אתה שולח לי? גם אם אתה לא רוצה, ניתן לך, בחינם, כך. מה זה? גם עם כל מיני פילטרים. אז נכון, אז צריך, מה זה? לא ב-100%, נכון. אתה מכניס בטעות אתר, והורדת בטעות, הוכנסת פחות A, עוד A, וזה דומה לאתר פורנוגרפי. והם בכוונה עושים את זה. נו, אז הפילטר לא יעזור, לא בכל מקרה. אבל צריך, כמובן, מי שיש לו, וצריך... נכון, אז מי שיש לו צריך בוודאי ובוודאי לעשות את כל הקונטרולים שיכול. מה זה? נכון. כן. כן, כן. טוב. טוב. כל זה, זה הצניעות של הבית, זה הקדושה של הבית. אדם צריך מאוד להיזהר, במיוחד, שוב, אני חוזר לנקודה שהיום אנחנו נלחמים, זה באמת מלחמה, וצריך לעקוב אחרי הילדים. מישהו נכנס עם לפטופ לבית שימוש, זה בעיה. מי אמר זאת? לא, לא שמעתם, מי שנכנס עם לפטופ לבית שימוש, זה בעיה כבר. צריך, כן. נכון, אבל אתה יכול לא להתרטב, זה לא טוב. נכון, כן. זה בזמן האחרון, בשנים האחרונות זה התחיל להידרדר עוד יותר ועוד יותר. כי היה לנו, המאה שעברה, כמה מלחמות בקנה מידה עולמי, מדברים אם אני מבין אותך נכון, על רמה אחרת לגמרי של מלחמה. מלחמה רוחנית, כן. יש פה גם עניין של מלחמות. כן, כן, כל מיני דברים, נכון. יש הרבה דברים, יש הרבה מלחמות. טוב, אומר לנו דוד המלך בתהילים, אשרי איש ירא את השם במצוותיו חפץ מאוד, מי שבאמת נזהר בקיום המצוות ומתרחק מן הכיעור, גיבור בארץ יהיה זרעו, דור ישרים יבורך, הום ועושר בביתו וצדקתו עומד לה. כל מיני ברכות על הילדים. לא רק שהאדם בעצמו זוכה אם הוא באמת זהיר, אלא הוא גם זוכה שיהיה לו ילדים טובים. הייתה פעם אישה, כך מובא במדרש, קראו לו קמחית. היא זכתה שכל שבעת בניה היו כהנים גדולים. זה דבר ממש נדיר, שאלו אותה באיזה זכות. לא, היא הייתה נזהרת שגם קורות הבית לא יראו את השיער שלה. גם שקורות הבית, גם בתוך הבית, תמיד, הקפידה. ומכיוון שהקפידה, הזכות הזאת עמדה לה שכל ילד יצא מיוחד. יש הרבה סיפורים, הרבה סיפורים שאנחנו ראינו ממש, שהילדים, ממש יצאו ילדים ממש טובים מאוד בגלל שההורים ממש נזהרו. אני אגיע לזה עוד מעט. וכן כתוב הלאה בתהילים, אשרי איש אשר לא הלך בצעת רשעים. נכון? כי זה מה שיש. יש ברחוב אנשים שמתלוצצים, שעושים צחוק, וזה קשה מאוד לאחד שרוצה להיות טוב ורוצה להתחזק.
ומה נותן לנו את האומץ בכל זאת לעמוד נגד כל השקר? רק מידת האמת. יהודי שחוזר בתשובה, מה נותן לו את הכוח? כמו אורי זוהר. למרות כל הלחץ החברתי, חברים, אשתו בימים הראשונים, זה רק בגלל שהוא יודע שזה האמת. אם הוא לא היה משוכנע שזה האמת, לא היה לו כוח ללחם נגד. ברגע שמישהו יודע שזה האמת, אז הוא יכול, עם האמת, ללחם נגד השקר. אם לא, אז יהיה לו קשה מאוד. כן. כן. אז לכן כל העניין הזה של קדושים תהיו וצניעות, זה ניסיון קשה, ניסיון קשה וניסיון קשה מאוד בדור הזה, ומי שעומד בזה היום, הוא צדיק. מי שיכול לקיים מצוות מסוימות היום, כתוב שהוא צדיק, כי פעם היה יותר קל לקיים. היום ללבוש ציץ, זה יותר קשה מפעם. ללבוש כיפה? מי מת? עושים צחוק ממנו, מה פתאום אתה לובש כיפה? אז היום יש הרבה יותר קושי, יש יותר ניסיונות, ומי שעומד בהם, כן, מי שעומד בניסיונות יכול להתמודד עם זה, הוא באמת אדם צדיק, הוא גיבור. צריך הרבה, הרבה יותר גבורה היום. ולצערנו, לא כל אחד יכול לעמוד בזה, אלא אם כן מישהו משוכנע שזה האמת. אני רוצה עכשיו לתת לכם כמה דוגמאות של צניעות בביגוד, במה צריך להיזהר. וזה במיוחד, זה חשוב לאנשים לדעת. בגד צמוד, אם הוא צמוד מאוד לגוף, שרואים את כל את החלקים של הגוף, זה לא צנוע. כי מה פה כל העניין? זה למשוך את הגבר. אז גברת, תמשכי את בעלך, לא איזה גבר אחר. כן, זה מה שצריך להגיד לאישה הזאת, שאולי לא שם בתמימות לובשת, כי זה מה שהיא קנתה, זה מה שנתנה, זה מה שהולך באופנה, אבל בגד צמוד זה לא צנוע, זה לא צנוע, זה מראה. צנוע זה לחסות ולא להראות, נכון? זה דבר שהוא צמוד, כן מראה, וזה מכשיל, זה בעיה לגבר שרואה את הדבר הזה. הוא רוצה לחיות עם אשתו בשלום, ולא רוצה להימשך ולראות דברים שלא צריך לראות. בדיוק. אבל זה בעיה, אי אפשר למנוע מהגבר להסתכל. נכון. אז ברוך השם, היא מספיק יפה, והיא לא צריכה להראות את הכל. יש בגדים צנועים יפים מאוד. מה? בורקה. כמו בורקה, נכון. כן, נכון. לא רואים שום דבר, כן. בוודאי, לשמור על האישה ולשמור על הגבר, על שניהם. אפשר ללכת לכן. נכון, ולכן היהדות היא לא באמת לא קיצונית כמו הבורקה, נכון, את צודקת. אבל אם תסתכלי על תמונה, אם יש לך תמונה של סבתא שלך, היא הייתה הרבה יותר צנועה מהנשים של היום. השאלה היא למה? בגלל שהם היו פרימיטיביים, או אולי הם היו בסך הכל יותר צנועות ויותר הקפידו? לא, זה לא המודה. זה היה המודה, היה בקטור. בוא נגיד המודה, למה זה היה המודה? למה זה המודה? מה זה? הם הקפידו יותר על עצמם, לא לחשוף את הגוף, החלקים שלא צריך לחשוף. זה הכל, זה פשוט מאוד, נכון? זה כבר ממניעים, גם צריכים להבין שאפילו הרחוק, ההשפעה שמוזכח יהודים, אפילו כמותות אחרים, היה להם יותר גדולה. נכון, נכון. אתה מסביר את ה... זה אותם פרינציפ, מדברים עליהם היום, חברה? כן. עכשיו, בגדים קצרים מדי, כמו המיני, זה גם בעייתי, זה גם חושף יותר מדי. שקופים, גם חושף. צבע בולט, כמו צבע אדום, שאלת על צבע. כתוב אצלנו בהלכה, שאישה שלא תלבש צבע אדום, ממש אדום. כי האדום הוא בולט יותר מדי. ומושך, תשומת לב. כל בקונגרס, לא שהוא אדום. איזה קונגרס? עכשיו שאובמה... קונגרס של אובמה. כל הקונגרס, ווימן הגברים גם כן? אין סירים, אין סירים. אמת היא שדקות. בימים ההם, אוקיי, אתה היו הרבה יותר כפרי, פחדו, שהצ'ורים יקיפו את הלכת. כן, עוד דבר שלא צנוע... מה זה האמת? לא היה להם צנועה. היה, תמיד היה. שרבולים קצרים גם כן, זה חושף חלקים מהגוף שלא, זה לא צריך לחשוף, נכון? מה זה קצר? פה? פה, כן, כן, כן. כלומר, 5 איש זה בסדר, אבל 4... יש לך אלבום עם תמונות של הסבתא? תסתכל שם על האלבום. מה היא לבשה ומה לובשים היום? כן, זה הכל, זה הכל שטויות. למה זה שטויות? כל מוגדר... כן. על ידי רבנים תקנים. לא, אבל זה לא, זה לא מספיק ככה. בדור הלא נכון. לא, לא. אוקיי. אז אני דיברתי פה באופן שכלי, לא הזכרתי רבנים.
אני אמרתי שהשכל מחייב צנועות. איך התחלנו? איך התחלנו? נכון. בטח. בגלל שלגבר יש בעיה, אז אל תכשיל אותו. יש לו באמת חולשה. למה בבית הכנסת מפרידים עם גברים לנשים? כי האישה מבלבלת את הגבר. כשהוא רואה אותה, הוא רוצה להתרכז בתפילה. את יכולה להרשות לו חצי שעה להתבודד עם הבורא? חצי שעה? תהיי איתו, תלווי אותו כל היום. חצי שעה תני לו להתרכז בתפילה. לא חייבת לשבת על ידו. אני זוכר על היום שאני אמרתי לבעלי, כן, כן. זה לא חשוב שכמה שאישה מתלבטת. כן. זה לא אומר שכתוב לה פה, ענות אותי. בוודאי שלא. כן. זה הכל הנקודת המבט של הגבר. בוודאי, יש בעיה לגבר. והתורה רוצה, נכון. אין לך שום דבר להגיד לנשים. כן, לא, לא. יש חוקים לגברים. יש חוקים לגברים, ויש חוקים לאישה לא להכשיל את הגבר. כן, לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כן, זהו זה. אבל שוב, אני כבר לא מדבר פה, זה כבר, אנחנו מגיעים לנקודה של להכשיל. אני התחלתי שהשכל מחייב את הבושה ואת הצניעות, את הדברים האלה, לחסות את הגוף, לחסות חלקים מסוימים, לא להבליט ולא לרצות למשוך מישהו אחר. יש פה דברים שכליים, בלי תורה אפילו, שגם הגויים, חלק מהם לפחות מקבלים אותם. כדבר מובן מאליו, רק שפשוט היום חלק התרגלו ככה, הכל מותר. ולכן הרחוב נראה איך שהוא נראה, השלום בית נראה איך שהוא נראה, נכון? בגלל בעיות כאלה. הנה כבר שנה, אבל סקרן. כן. אתה בכלל נותן לילדים לצאת מהבית? למה לא? אבל מה הם יראו מישהו? מה זה? מה הם יראו אנשים? הם יראו אנשים, עד פה, השמלה. נכון, נכון. אני חי היום באווירה מאוד מסוכנת, ולכן צריך מאוד יותר להקפיד עליהם כמה שאפשר, נכון? אבל אני לא, אי אפשר לחיות בגטו. אנחנו, אם היה אפשר, היינו חיים באמת באזור אחר, אבל אין אפשרות. יש בילבורדס מסביב, יש כל מיני השפעות. אנחנו, מה אפשר לעשות? אתה צודק 100%. לכן אני אמרתי קודם, אנחנו היום במלחמה, במלחמה גדולה מאוד מהסתרה אחרה, ויש כאלה שחשופים לזה יותר, ויש כאלה כמו במאה שערים שפחות, נכון? אבל אני כמוך לא רוצה לחיות במאה שערים, כלומר, אני רוצה להיות מעורב עם כולם ולבוא לאנסינו גם כן, אתה מבין? אז אין לי ברירה, אז אני צריך להיזהר. אז תיזהר, אל תלך לארומה. כן, לאן? אל תלך לארומה. אבל מה אני עושה מכיוון שבכל זאת אני חשוף לדברים האלה? אני ממלא את המצבר הרוחני שלי כל בוקר, נכון? וברוך השם, אם האישה היא טובה ויפה ומתנהגת טוב עם בעלה, אז אין לו סיבה לחפש מישהי אחרת, נכון? גם זה עוזר, נכון? יהודי שהגבר שלומד תורה, אז הוא מקבל כוח, מקבל נשק נגד היצר הרע. נכון? זה עוזר, אבל האם זה גרנטי? לא, זה לא שום, אין דבר גרנטי. אם מדברים על זה, כן. אם האדם הוא על לחיים, על היצר, כן, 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 את השאלה, למה בכלל ניתן רק שגורם לו להסיח את דעתו? אוקיי. היצר המיני, הקדוש ברוך הוא, יש לו את הזכות הבחירה החופשית. הקדוש ברוך הוא ברא את יצר המיני כדי שתהיה ילודה. ולכן רואים את זה בטבע גם אצל הנמרים והאריות וכולם, יש את הפעם בשנה או פעמיים בשנה, יש להם את העונה שלהם, נכון? ויש כאלה שעונה יותר קבועה, כמו אצל אריות וחמורים, נכון? אבל יש עונות, כדי להבטיח את הילודה, את ההמשך של אותו מין, בין אם זה אריות או זברה, נכון? אם האדם לא היה לו את זה, הוא לא היה רוצה להתחתם ולא להביא ילדים. בדיוק, היה חופשי, והיה צריך לתת לו, שיכול להיות מעט. זאת אומרת, שליטה על היקום, זאת אומרת, בן אדם שאת העצמית שלו, כן. וזה לא. כן. כדי לבנות ברוך הוא, שכח בן אדם לחברו. חלק מהמודעות של משמעות של הכל נהיה בדברו. של אסנס, של מה שהולך פה, ורק אם הוא מבין את היצר. כן, אבל יש יותר מזה. אם אדם באמת היה חושב לרגע, איך זה שהדבר הזה, בין אם זה יצר המין או יצר האוכל, נגמר אחרי חצי שעה של אוכל? למה הוא לא יכול להמשיך לאכול? כי הוא שבע, הוא כבר לא יכול. דבר שהוא טוב אמיתי, אדם לא שבע ממנו, תמיד רוצה אותו. ברגע שנגמר לו לאדם, הוא כבר לא רוצה, באותו רגע לפחות, עד שיעבור אולי כמה שעות, זה סימן שזה לא טוב אמיתי. עוד דוגמה לכך, כשאדם חולה, אז חשוב שיוכל והוא לא רוצה. הוא לא רוצה, אדם חולה לא רוצה לאכול, אין לו תיאבון, אבל אז דווקא חשוב. למה? כי יש פה בעיה.
נכון? הגוף עכשיו לא מקבל את האוכל, נכון? דבר שהוא טוב אמיתי, אנחנו לא שבעים ממנו. זה עכשיו, בכסף כתוב, אוהב כסף, לא יסבע כסף. זו התאווה היחידה שמשום מה, כל מי שיש לו מנה, רוצה 200. שאלו את פעם את ג'ון פול גטי, שמעתם עליו? How much is enough? Just a little more, כך הוא אמר. Just a little more. נכון? מי שיש לו מיליון, רוצה עוד. אז למה? למה תאוות הכסף, אדם לא, זה לא כמו אוכל? מישהו פה יכול לתת פה הסבר? על כל תאווה אחרת אמרנו, ברגע שאדם שבע, אז לפחות צריך לעבוד כמה שעות, עד שהוא שוב רוצה. כסף מייצג חופש. בהשוואה לנכון שלו. כסף מייצג חופש. ברגע שאמרת את זה, אין לך כבר תאווה. אומרים חז"ל, אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. מה הכוונה? בכסף יש שתי תאוות. תאוות אסיפת הכסף, ואחרי זה הבזבוז. האדם לא מספיק לבזבז את כל הכסף שהוא עשה, אז לכן תמיד הוא רוצה עוד, עוד ועוד, כי הוא עוד לא הגיע להוציא את כל הכסף. הבנתם? זאת אומרת, זה לעולם לא נגמר. יש פה סייקל כזה שלא נגמר. הוא עושה, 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 והוא עוד לא הגיע להוציא את כל הכסף שהוא עשה, הוא עוד לא הגיע בכלל התאווה הזאת. אז זה לא נגמר בקיצור, אבל אתה גם צודק. זה עניין של כוח, עניין של שליטה, וזה הכל בראש, כי האדם לא צריך כל כך הרבה בשביל. טוב, אני רוצה לספר לכם כמה סיפורים על הצניעות, עד כמה שבאמת בעבר היו נשים צדקניות, וזה סיפור מאוד מפורסם. יש כאלה שאומרים שזה קרה במרוקו, אני קראתי את זה בחורה, כן, בתוניסיה, יש כאלה שאומרים שזה היה באינקוויזיציה. הייתה בחורה אחת צעירה, שהעלילו עליה הגויים הרשעים, ודנו אותה למוות, אבל לא סתם מוות, מוות אכזרית, יקשרו את השיער שלה לזנב של הסוס, ויגררו אותה ברחוב. אז ניגשו אליה, יש לך את בקשה, עוד בקשה, בקשה האחרונה, אמרה, כן, תנו לי מחתים. שמה את רוצה מחתים? היא רצתה לשים מחתים בחצאית שלה, לחבר את החצאית לבשר שלה, כשגררו אותה, שלא יראו. שלא יראו אותה, את החוסר הצניעות שלה. אז הכניסה, נכון? כשסימנה תעוף, שלא תעוף החצאית. אז הכניסה, דקרה את עצמה עם המחתים בתוך הבשר שלה, היא הולכת למות עכשיו, היא חושבת ברגע שהיא הולכת למות, על הצניעות. זה סיפור שמאוד התפרסם, והיו הרבה כאלה. הייתה קבוצה של בחורות בשואה, עם מנהלת שלהם, שהיא הייתה מנהלת שלהם. יום אחד מגיע הנאצי ואומר למנהלת, תכין את הבנות שלך שהתלבשו יפה, שהתקלחו, כי מחר באים 93 גסטאפו. אז המנהלת תפסה מה הולך לקרות. 93 גסטאפו באים לבקר קבוצה של בנות, הבנתם מה הם הולכים לעשות? אז היא גם הבינה. נתנה לכל אחת סם, ואמרה להם, אתם עכשיו צריכים להתכונן למצווה שקוראים לה קידוש השם, שלא יזלזלו בכם, כי הולכים לאנוס אתכם פשוט, ולעשות אתכם עבירה. אז לכן, אם זה יקרה, תיקחו כמה דקות קודם את הגלולה הזאת, וכך היה. למחרת, כולם לקחו, אמרו את השמה ישראל ביחד, ומתו על קידוש השם. עוד סיפור דומה מאוד שהיה לפני כמה מאות שנים בתקופת האינקוויזיציה, או אפילו לפני, לא, לפני כן. לפני כן, אני חושב אחרי חורבן הבית, שנמכרו איזה 300 בנים ובנות, צעירים, מכרו אותם כעבדים. הם חשבו כעבדים, אבל לאחר מכן גילו להם באונייה, או הם שמעו שהולכים למכור אותם לזנות. את הבנים ואת הבנות לזנות. אז מה עשו הבנות? קפצו לתוך הים. החליטו ביניהם, דיברו על זה, אמרו, מה פתאום, לא ניתן להם. למרות שהבת, האישה לא חייבת לעשות דבר כזה, נכון? אבל בכל זאת עשו את המצווה כדי שלא יתאמו אותם. ומותר להם. הבנים גם כן הבינו, עם הבנות שלא חייבות בזה, עשו את זה, כל שכן אנחנו כן מחויב בזה, למסור את הנפש, לא, יעריק ואל יעבור על גילוי עריות עבודה זרה ושפיכות דמים, גם קפצו. יצא בת קול מהשמיים ואמרה, על אלה אני בוכיה, על ילדים תאורים כאלה שהיו מסוגלים, נכון, לקפוץ, למסור את נפשם על קידוש השם במצב כזה. היו נשמות תאורות בעבר שממש הוכיחו את עצמם, ממש בזמנים הקשים, עד כמה חשובה להם הצניעות. עוד כמה דוגמאות על התנהגות שלא צנוע או כן צנוע, צריך מאוד להיזהר לא לרקוד גברים ונעים. תרקוד עם אשתך כל לילה, בחדר אוכל, בסלון, איפה שאתה רוצה, עם אשתך, עם הבת שלך, אבל לא עם איזו אישה אחרת. להתנשק כמו שהצרפתים עושים עם אישה אחרת? איפה כתוב שזה מותר? זה אסור. זאת אישה אסורה עליך. זה לא בת, זה לא אחות, זה לא אמא, זה לא סבתא. זה אישה, אבל יש מדינות
שהמנהג שלהם, אצל הגויים לפחות, זה כל אחד מתנשק עם השני. וזה בעיה, זה גורם לבעיות. ואתם יודעים שזה כבר קרה לא אחת, שבחור ישראלי רצה להיות טוב לב, והזמין חבר שלו לשבת, ואותו חבר לקח את אשתו. נכון? שמעתם על דברים כאלה? רגע, אתה מדבר על נשיקה. ועוד לא היו נשיקות. נשיקה בחיים. לא משנה, במצח, בלחיים, ביד, לא משנה. ככה זה מתחיל, כן. זה חוסר צניעות, יש מרחק, צריך להיות קצת מרחק. צריך להיות קצת מרחק. ריקודים וחתונות, חתן וקלה שרק התארסו ועוד לא נשואים אחד לשני, בריכת שחייה, שאחד רואה את השני, זה בעיה. ויש כאלה שזה לא מפריע להם כל כך, יש כאלה שזה מאוד, נכון, מתבלבלים כשרואים את זה. אז לכן יש בעיה בייחוד, יש הלכות ייחוד. גבר נמצא עם אישה לבד, זאת לא אשתו, לא ביתו, לא אחותו, לא אמא שלו, לבד, הדלת נעולה, זה יכול להיות בעיה. גם אם בנאדם כתוב, הוא צדיק גדול מאוד, הרב הראשי, אסור לו להתייחד עם אישה, לא אשתו, לא אחותו, כי הוא עלול ליפול. הוא עלול ליפול בזה. היצר של העריות הוא יותר מדי מפותח וחזק. כמו שאמרתי לכם, פעם שאלו אחד בן 85, נו, ברוך השם, אתה בן 85, אין יצר, מה פתאום יש יצר, רק אין כוח. נכון? יש משהו אחר, יש יצר אחר קצת. יש, יש. האישה יכולה להתפתות בקלות, כן. אבל זה, זה, זה סוג אחר של יצר, כן. אז זה בעיה, להסתכל סתם על אישה, סתם, מה אתה מסתכל, נכון? גם כזה בעיה. כיסוי הראש, דיברנו, התחלנו לדבר קצת, הזכרתי על עניין של כיסוי הראש. כיסוי הראש, אנחנו לומדים מהתורה שזה גם כן דבר חשוב מאוד. היום יש בעיה גדולה ברחוב הדתי שלובשים פאות. עכשיו, מה הפאות? מה הבעיה של הפאות? פעם היו לובשים פאות, אבל הפאה של פעם זה היה מעיזים. היה אפשר לראות שזה פאה, שזה לא השיער שלה, או שזה מטפחת יפה. הבעיה שהיום של ה-human hair, שיש מחלוקת בזה, יש כאלה אומרים שזה בסדר, זה מוטה, זה לא השיער שלה, זה דבר... אבל אני אמרתי לנשים הדתיות נקודה אחת פשוטה. אם את, בגלל הפאה היפה שלך, תכשי לי גבר אחד שיסתכל עליך, אז זה כבר לא היה שווה הכל, כי למעלה ישרפו אותה. כן, בגלל זה. זה שווה או לא שווה? כדאי או לא כדאי? אם אנשים יסתכלו, כי לפעמים זה מושך. השיער מושך, כך כתוב. לכן מכסים את השיער, אישה נשואה מכסה, צריכה לכסות את השיער, כי זה מושך. זה הרבה, זה דבר שתמיד כל השנים תסתכלו בכל התמונות במשך כל הדורות, בכל מדינה, בכל אופנה, בכל מקום, גם גויים, גם ערבים, גם נוצרים. שמו כובע, שמו משהו. היום הדור נהיה פרוץ, וזה נהיה מקובל, זה בסדר ללכת ככה. אבל זה בעיה. זה תמיד היה דבר שהיה מחוסה, ודבר שתמיד היה חשוב מאוד לא לגלות. ובדרך כלל הלכו עם סוג של מטפחת יפה, לא עם בורקה, כמו שהזכרת קודם, משהו מטפחת יפה שהייתה מכסה את השיער. אבל היום זה בעיה. בואו תשמעו סיפור עד כמה חשובה הצניעות, לא רק בגלל שהיא חשובה, בגלל קדושים תהיו, אבל כמה היא מגינה. היה איזה יהודי שב-1982 או בערך, אתם זוכרים את התקופה שהיו פצצות באוטובוסים בארץ, נכון? היה אחד שעלה לאוטובוס, אחד מהקווים בירושלים, פתאום הוא רואה אישה חשופה מאוד, אז הוא לא מסתכל עליה. הוא ידע את ההלכה, לא להסתכל, הוריד את העיניים, הוריד את הראש. המשיך הלאה, התקדם באוטובוס, ראה עוד אישה כזאת, שוב הוריד את הראש, לא הסתכל עליה. ניזהר, יש כאלה שבאמת ניזהרים לא להסתכל. והלך וישב לו במושב האחורי. נרדם, ונרדם. פתאום באמצע השינה, הוא חולם חלום, מישהו בא לו בחלום, תתעורר, תקום מיד, יש פצצה, יש מטען, חבלה, מתחת למושב שלך. אז הוא חושב סתם חלום, פה מתחת למושב. שוב הלך לישון, נרדם. פעם שנייה בא אחד ואומר לו בחלום, קום מיד, תגיד לנהג שיש פה מטען. אז הפעם הוא החליט, טוב, בוא נסתכל מה, והוא פתאום רואה חוטים. כן, אז הוא הולך מיד להעיר את תשומת ליבו של הנהג, ובאמת הנהג הוריד את כולם, בא החבלנים, נכון, ובאמת זה היה מטען, זה ממש היה, יכול להתפוצץ עוד כמה דקות. זה לא סוף הסיפור. היהודי הזה יום אחד הגיע לנתיבות. מי היה בנתיבות? בבא סאלי. אז הוא נכנס, בבא סאלי פתאום רואה אותו, וכבר אמר לו, אני רוצה להגיד לך משהו. בכלל לא ראה אותו מכל, אני רוצה להגיד לך משהו, בוא תתקרב. אתה יודע למה חלמת? הוא לא אמר לו כלום, הוא כבר אומר לו, אתה יודע למה חלמת פעמיים? בגלל שפעמיים התגברת ליצר ורואת את הראש ולא הסתכלת על אנשים שהיו אסופות. זכית בגלל זה
להציל את כל האוטובוס. ופעמיים באו אליך בחלום, כי פעמיים התגברת. כבוד הרב, אני הייתי מתפסס כל כך מהר. כן? כן. אני חייב להפיח. כן, סיפור אמיתי ש... הייתי מגיע לשם, אוקיי. כן, זה סיפור אמיתי שרואים שיהודי שהתגבר על היצר, והיה זהיר, בשמירת העיניים זכה. תראה שהקדוש ברוך הוא שומר עליו, ודאג שלא תהיה באוטובוס. ברוך השם. עכשיו בואו תשמעו סיפור הפוך, סיפור הפוך, סיפור בדיוק הפוך. זה קרה גם כן לפני 20 שנה, אולי קצת יותר. הייתה איזו בחורה אחת שגדלה בבית דתי. אבל היא הייתה, כמו שאומרים, הכבשה השחורה, עם כולם דתיים, וככה, והיא באמת לא התלבשה בצניעות. ממש מאוד מאוד חשופה, מאוד מאוד חשופה. אמא שלה נפטרה ובאה אליה בחלום כמה פעמים, ביתי, תיזהרי, זה לא צנוע, את מכשילה בני אדם, מסתכלים עליך וזה לא יפה, אנחנו משפחה קדושה, אנחנו יהודים. זה לא עזר, כל החלום, היא חלמה עם האמא, כמה פעמים, היא לא התייחסה לחלום. לילה אחת אמא שלה באה ואומרת לה, זאת הפעם האחרונה, אני מחר בחמש לוקח אותך. הבחורה הזאת עלתה לאיזה, היא עמדה, לא היה מקום לשבת. שואלת איזה אחד האברכים, תגידי מה השעה? אומר לה, אחרי כמה דקות מה השעה? אומר לה, אחרי כמה דקות עוד הפעם מה השעה? מה את כל כך שואלת אותי מה השעה? מה בוער לך? לא, אמא שלי אתמול בלילה אמרה לי שבחמש היא לוקחת אותי. ככה היא אומרת לא. בסדר, זה הגיע חמש, היא באמת ירדה מהאוטובוס. בדיוק באותו רגע, בחמש, שירדה מהאוטובוס, הרמזור הפסיק לעבוד ודרס את האוטובוס. ככה, סיפור שסיפרו, ההוא סיפר, ההוא שמע, וככה. היא לא התייחסה, וזה כמובן מאוד הפריע לנשמות למעלה. משפחה כנראה חשובה, והקפידו, כי לא מקפידים על כולם, יש כאלה שלא יודעות. לא יקפידו עליהם כל כך הרבה. אבל אדם כן צריך לדעת, יש דברים שאדם צריך להבין מעצמו, שזה לא יפה, זה לא ממש מכוער. זה כל הכבוד של האישה, זה שהיא שומרת על עצמה, שהיא מתכבדת, ולא שהיא מגלה את כל הגוף שלה, אז קצת השכל גם מקבל את זה. אז כאן לשאול. כן. אנחנו מדברים, אומרים לאנשים, כיוון כן. שעושים ככה, ואם... בוא נדבר, לא חשוב עכשיו, זה יהודים. כן. לא, קדוש ברוך הוא כל כך חשוב שיהודים יעשו על אנשים, לא אנשים שקיבלו חינוך תורני, כן. שמסביר להם את המותר ואסור. כן. זה אנשים שקולמות, בכלל נכון, שלא מודעים לזה. נכון, יש אנשים שלא מודעים לך, כן. אם אנחנו לא מדברים על יהודים, זה לא יקרה, כדי שיתעלו בכל זה. עושה רושם פה שהמלחמה שהישאה לך נמצאת בינו. אני אגיד לך את זה רק בקצרה, כי ידוע מה שאומר את החוק פה, אומר החוק פה בקליפורניה, גם בכל ארצות הברית. Ignorance of the law is no excuse. התורה כבר כתובה, כל ההלכות כתוב. הבעיה היא שלא מסתכלים. שואלים אותי הרבה מאוד פעמים, איפה היה אלוקים בשואה? אני תסתכל בפשט כתבו, הוא נמצא שם. הוא אמר לך מראש, לפני 3,300 שנה, שזה יקרה. לך תראה מדוע זה כל הדברים האלה. למה אתה שואל אותי? אתה לא רוצה לפתוח את הספר? זה הספר של ההורים שלך, של הסבא וסבתא, של כל המורשת שלנו. זה הספר שלנו. למה אתה לומד דברים אחרים את זה אתה לא לומד? יש פה קצת בעיה, כי הוא מפחד. הוא מפחד מהאמת. אבל רגע, אנחנו לומדים ומלמדים את הילדים שלנו. כן. הוא אל רחמים. נכון. עכשיו אתה הרגע תיארת לי, אל מלא רחמים, שלקח נערה, שאתה טעות של הפצת, את הקרקלה, כן. אוקיי, חצי איש פחות, אוקיי, והקדוש ברוך הוא הרג אותה, רצח אותה, אני לא מאמין את זה. אז בוא תשמע, שאלה טובה, איפה הרחמים פה? אתה יודע שזה גם כן היה חסד, כי אם הוא היה משאיר אותה בחיים, והיה יכול להיות יותר גרוע, מה שהייתה עלולה לעשות. חס וחלילה, גבר היה מתקן למתפלל. לא רק זה, אולי חלילה וחס היא הייתה עושה דברים יותר חמורים. לפעמים הקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה. לא מדברים על אם, מדברים על פאק. אוקיי, נכון. אולי בעתיד. הבעיה היא, תסלח לי אם אני אומר לך דבר שאולי קצת נשמע קצת צורם, אבל יש יהודים, לא אתה בהכרח, שמושפעים מהקתולים. איך? הם שמעו על purgatory. אתם יודעים מה זה purgatory? You burn in hell in purgatory. אצלנו, העונש, איזה אותיות יש לך בעונש? תוריד את השין. דיברנו בעבר. אבון. העונש אצלנו זה מחפר, זה מנקה, ונדבר על זה בשבוע הבא קצת. כל העניין של, של, של מיטה, מה זה מיטה? אתה סך הכל מוריד את החליפה הזאת שקוראים לה את הגוף, כי היא כל כך מלוכלכת מאבון, נכון? ואתה מקבל חליפה אחרת שנקרא גלגול. לפני שהדפיסו את הזוהר, באמת, כשהיה אדם מת, נהרג, נאכל על ידי קרישים, נשרף באושוויץ, היה להם קשה יותר להבין את זה, אבל הוא ילד שלא חטא.
ילד בגיל 10, למה ילך לאושוויץ? צדיק שקיים את כל המצוות בתורה, שהניח תפילין כל יום ושעשה חסדים, למה שימות? חוץ מילדה, צדיקים וקטנים. לפני שהיה זוהר, לא ידעו שיש גלגולים וחשבונות של הקדוש ברוך הוא מכל קודם וכל מיני מצבים. הקדוש ברוך הוא אל רחמים, כמו שאמרת, חנון ורחום, עושה חסדים. הוא לא מתאכזר, אין אכזריות, אין רע. עכשיו, אנחנו, נדמה לנו כשזה רע, אבל מפי עליון לא תצא הרעות. קשה לנו לקבל את זה, כי אנחנו לא מבינים את התהליך הזה שנקרא חיים ומוות. מה זה חיים ומה זה מוות? אנחנו הולכים לקראת המוות. זה רק סך הכל תהליך של 70-80 שנה, ולאחר מכן כולנו נגיע לתחנה הזאת. השאלה היא איך נגיע? יש כאלה שיגיעו מוקדם, יש כאלה שיגיעו יותר מאוחר, יש כאלה שיגיעו על ידי חלילה וחס תאונת דרכים, אבל זה לא כל כך משנה בסופו של דבר. הנשמה כשהיא מגיעה למעלה מתביישת. תאר לעצמך קלה, עומדת להיכנס לעולם החתונה, ומישהו שופך עליה קטשאפ, על השמלה הלבנה יפה. היא מתביישת להיכנס. הנשמה היא תאורה ונקייה, היא רוצה באמת ליהנות, לראות את הסבא וסבתא, לראות את השכינה, ליהנות מהכל, אבל היא מתביישת מהאבונות שלה, היא אומרת, בורא עולם, תחבס אותי, תנקה אותי. תפדל, בואי תכנסי לגיהנום. נכון? זה נשמע ככה, גיהנום, אבל זה אצלנו, זה לא כמו אצל הקתולים. העניין של הגיהנום זה ניקוי, ניקוי יבש, איך שתקראו לזה, זה לנקות את הקטנים של הנשמה. כשהילדה הזאת הצעירה הלכה, המיטה, המוות מחפר את האבונות. נכון? היא הלכה מוקדם, חבל שהיא לא התחתנה והיא לא הביאה ילדים לעולם ולא השלימה עם המשימה שלה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, אני הייתי חייב לעשות את זה עכשיו ולא בגיל 65, כי אם היא הייתה גם כן מתחתנה וגם אמא, אמא למופת לא תהיה. היא תביא ילדים שהיא גם תקלקל אותם. אז לא חבל? בוא אני אקח אותה עכשיו כשהיא עוד לא הכשילה אחרים, כשהיא עוד לא הביאה ילדים כאלה. אבל אתה מתאמת לפני מידה שלך. לא, לא, אני אומר לך דברים כאבייתם. לא, לא, כמו שכתוב בספרים. כי אתה לא למדת את הדברים האלה, אז אתה לא יכול להסכים איתם. אתה מבין? לא, לא, קשה לך להסכים כי לא למדת את הדברים האלה. אני כמה שאני יותר אני שומע על הזוהר. למה? אם אתה קצת מבין שיש פה השגחה עליונה למעלה, שהוא קובע, יש לו כללים, יש לו, והוא אוהב אותנו, אז הוא עושה את הכל לטובתנו. כשאדם נפטר, מה אומרים? ברוך דיין האמת. הוא יודע מה שהוא עושה. נכון? זה נדמה לנו שזה רע וזה אכזרי וזה קשה, אבל אם אתה תבין קצת יותר מה זה החיים ומה זה המוות, מה זה נשמה ומה זה גוף, אתה תבין שזה לא כל, זה לא סוף העולם. עכשיו, מה יקרה? אתם יודעים שיש פסוק שאנחנו אומרים, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. שמעת על זה? שיבוא המשיח, אז ימלא שחוק פינו ולשוננו רינה. אז הפילוש הפשוט זה שאז כשיקומו כולם לתחייה, מה, אתה לא הלכת לאיבוד? מה, לא אכלו אותך הקרישים? לא נשרפת? מה, אתה עוד... כשיקומו הכל לתחייה, ואנחנו נראה שכל מה שעבר עלינו זה סך הכל חלום בלעות כזה, זה לא היה באמת, באמת, כי אם כולם חזרו, כל היסורים וכל הסבל וכל הקושי, כאילו לא היה, אנחנו נצחוק, וכאילו זה יהיה צחוק. זה הפירוש הפשוט, אבל יש עוד פירוש. יבואו יהודים כמונו ונראה תחיית המתים ואת המשיח, ואנחנו נראה, רק רגע, זה מצחיק. כל הדורות שלפנינו עמלו הרבה יותר קשה. מסעו את נפשם לקידוש השם, והם לא זכו לראות את המשיח, נראה. מה ההסבר? יש חוק. ההסבר הוא שאנחנו זוכים בגללם. אנחנו רוכבים על הכתפיים שלהם. אנחנו באמת יותר חלשים. אין לנו את אותה אמונה שהיה להם. את אותו אומץ, אותו גבורה. מה פתאום? הם הרבה יותר חזקים איתנו. אנחנו זוכים לראות בגללם, בזכותם. בגלל שאלה הקריבו, עשו את מה שעשו, אנחנו נזכה. עכשיו, הבחורה הזאת, או בחור אחר, או בחורה אחרת, לא משנה, ככל שהנשמה יותר צדיקה, ככל שהיא יותר טובה, היא הולכת. היא יותר עדינה, יותר רגישה לדברים האלה. יש אנשים שאומר הקדוש ברוך הוא, אני אתן לו לחיות עד גיל 85, לא יקרה לו כלום. גם מחלל שבת, גם לא שומר טהרת המשפחה. לא עושה כלום. אני אתן לו לחיות. אתן לו לחיות. למה? כי פעם אחת, כשהוא היה בצבא בגיל 20, הוא הציל את החיים של איזה חייל אחד. בזכות זה אני נותן לו, אז לא קורה, למה שלא לא יקרה? הוא עושה אותם הדברים שהיא עושה. יש חשבונות מילה שאנחנו לא מבינים. למה הוא הלך, למה היא, אנחנו לא יודעים את זה, אנחנו רק יודעים דבר אחד. יש בוס, יש משגיח, זה לא הפקר, זה עולם שאתה עושה לפעמים סלט ישראלי, נכון? קרה לך פעם שחתכת את עצמך? לא בזמן האחרון, אבל זה... קורה! זה לא בטעות, זה גם מלמעלה. בגלל שהסתכלת איזה בחורה. על האינטרנט, על האינטרנט. הבנת?
אין... כן. זהו. אין... בוא נסיים. אבל מי שתלך לי את הפורה של הבחורה, הוא לומד טיפה, תדעת. כן, לא. זהו. רק אל תשלח לי. בקיצור, בואו נסיים. אנחנו באמת לא מבינים את דרכי הבורא, אבל כללים יש לנו בתורה, וזה הכל כתוב, למה הדברים קורים פחות או יותר. עכשיו, בלעם הרשע כילל, אבל השם הפך את הכללות. אחד הדברים שהוא רצה לקלל, זה היה דבר יפה מאוד. הוא ראה, מה טוב הוא עליך יעקב, משכנותיך ישראל, איך שהעם ישראל נטע את האוהלים, לא אחד מול השני, שאחד יסתכל לו באוהל של השני, לראות מה הולך באוהל של השני, פרטיות. אז מה טוב הוא הולך יעקב משכנותיך ישראל, זאת אומרת, בסופו של דבר בלעם ראה את היופי שיש בעם היהודי הזה שהוא כן צנוע, הוא כן זהיר, כן חשוב לו הפרטיות. זה דבר שמאוד בלט תמיד אצל העם היהודי. כתוב, כשלכן נשים, בזכות נשים צדקניות, נגלו אבותינו ממצרים. הם בכלל, זה היה נשים, זה היה הגבורה שלהם, שהם שמרו והם הקפידו על עצמם. ובזכות זה הם זכו אז, וגם כן הם זוכים היום. למה גם היום? כי היום יש מצב ממש של סכנה, וכתוב בספרים שהתיקון של הדור הזה, הפרוץ, זה הקדושה. מי שיזהר ויקדש את עצמו, הוא לא יהיה כמו כולם. אז הוא יוכל להינצל מחבלי המשיח. התיקון של הקדושה זה בשני מקומות. זה בבית ובבתי הכנסת. כי מה זה בית כנסת? בית כנסת זה מקום קדוש. וכתוב בספרים שהייתה פעם, היה פעם מחלוקת בין שני לבנים, למה משיח מתעכב? אחד מהם אמר, בגלל הפריצות, שלא מספיק קדושה בעם ישראל, צריך לתקן את זה. ואחד אמר לו שיש פריצות בבית הכנסת, מבחינת חוסר קדושה, מדברים באמצע תפילה, באמצע קריאת התורה, לא עונים אמן בזמן. זה גם כן זלזול בקדושת המקום. האמת היא ששניהם צודקים. שניהם צודקים, צריך מאוד מאוד לחזק את הקדושה, גם של הבית וגם של הבית הכנסת. זה יעזור לשלום בית, זה יעזור לתפילה, זה יעזור להמון המון דברים. העם ישראל היום צריך המון זכויות. וכתוב, מי שרוצה לנצל מחבלי משיח, היום יש חבלי משיח, הכלכלה לא טובה, יש כל מיני בעיות, ואולי חלילה וחס גם מלחמות עוד מעט. הרוצה להינצל מחבלי משיח יעסוק בתורה וגמילות חסדים. זה מה שיציל, תורה וחסד. ואני חוזר לזה עוד הפעם. מדוע דווקא תורה וחסד? כי היום העולם נהרס. ממש נהרס מבחינת ערכים. היא נהרסת וגם הכל נהרס. ותורה בונה, וחסד בונים את העולם. אז מי שמתעסק בדברים שבונים את העולם, הוא ישרוד. מי שנסחף, הולך עם הזרם, אז הוא יהיה כמו כולם. זה באמת זמנים קשים מאוד, וכל יום, אני לא מגזים, כל יום וכל רגע, אני תמיד מסתכל מעד החלון, כל רגע אנחנו עומדים לשמוע,